בשורה לנשים בהיריון בסיכון גבוה ולכל מי שרוצה להיות שקטה בתקופה הרגישה הזאת. מהיום ניתן לזכור ערכה לבדיקת הדופק של העובר בבית. יואב אבן כתבנו לענייני בריאות עם הפרטים. הנה הדופק. עכשיו שומעים את הרעש. זה הדופק של התינוקת? זה הדופק של העוברית. כרגע הוא על 138. שזה תקין. תכירו את הלהיט הבא לנשים בהיריון, מכשיר דופלר למדידת הדופק של העובר בבטן, ממש כמו המכשיר בבתי החולים, אבל בגרסה ביתית. הנה שומעים את הבומים. זה אמור להיות בין 120 ל-160, ובמידה וזה עובר את הטווח העליון או התחתון, צריך להגיע מיד לחדר המיון. המכשיר החדש בייבי לינק יעיל כבר מהשבוע ה-14 להיריון, והוא מיועד בעיקר לנשים בהיריון בסיכון גבוה, כמו למשל מיכל שלפני 8 שנים ילדה עובר מת בחודש השביעי. 1.5 שנה מאוחר יותר, כשהייתה בהיריון עם אליעד, היא סבלה מחרדות קשות. כתוצאה מהטראומה שעברתי בהיריון הראשון, שהייתה טראומה מאוד קשה, ביליתי יותר זמן בבתי חולים מאשר בבית. זה בערך היה 20 פעם ריצות לבתי חולים, לרמב"ם, בשביל רק לראות שיש דופק. הרבה נשים מספרות שעקב השימוש במכשיר, מספר הריצות לחדר מיון ירד באופן משמעותי מאוד. הריצות הללו לבית החולים כשפתאום לא מרגישים את תנועות העובר בבטן מוכרות לכמעט כל אישה בהיריון. מכשיר הדופלר הביתי מטריע רק שבאמת יש בעיה. לפני כחודש היה לנו מקרה של גברת שחשבה שהיא לא מרגישה מספיק תנועות, הקשיבה לדופק, ראתה שהוא נמוך ממה שנאמר לה שהוא צריך להיות, פנתה מיידית לבית חולים, ותוך כ7 דקות התינוק הזה היה בחוץ בניתוח קיסרי, כיוון שהייתה מצוקת עובר ממשית. מחיר השכרתו של הבייבי לינק הוא 150 שקלים עבור כל חודש בתקופת ההיריון, אבל זה עוד כלום. לפני 3.5 שנים קנה כוכב הקולנוע תום קרוז מתנה לאשתו קייטי הולמס, מכשיר אולטרסאונד שהותאם לשימוש ביתי כדי שיוכלו גם לראות את ביתם ברחם. המחיר $200,000.